‫הייתי וסיגלתי מצוות ומעשים ‫טובים יותר ממנו. ‫ודחתה בריתי לבריתו. ‫היה לנו את נוח, ‫הקדוש ברוך הוא קראת איתו ברית. ‫אבל אנחנו יודעים שכל צאצאי נוח ‫לא זכו להיות עם ישראל. ‫אברהם, דור עשירי לנוח, זכה. ‫הברית שלו דחתה את הברית של נוח. ‫תאמר שאחר עומד ומסגל ‫מצוות ומעשים טובים יותר ממני, ‫ותדחה בריתו לבריתי. ‫יכול להיות שעכשיו יהיה אדם שיקום אחרי אברהם אבינו, והברית שלו תדחה את הברית של אברהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מנוח לא העמדתי מגינים של צדיקים, אבל ממך אני מעמיד מגינים של צדיקים, ולא עוד אלא בשעה שיהיו בניך באים לידי עבירות ומעשים רעים, אני רואה צדיק אחד שבאים ומכריע עליהם, שהוא יכול לומר למידת הדין די. יכול להיות שיבוא צדיק מזרו של אברהם אבינו, כזה גדול שיכול לבוא להביא למידת הדין די, לעצור. אני נוטלו ומכפר אליהם. זאת אומרת, יש כאן, הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו שכל ההבטחות של אברהם, שום דבר לא יתחייב. אלא זרעו של אברהם לעולם יישאר בקיום של הברית. אז אם הקדוש ברוך הוא מבטיח כזאת ההבטחה, לכאורה זה די ויותר, לא צריך יותר מזה. ישר אחריו. ‫הבטחה של הקדוש ברוך הוא יותר מזה, ‫אבל אנחנו רואים שזה לא מספיק. ‫משה רבינו אומר לפני לעם ישראל, ‫אתם ניצבים היום כולכם ‫לפני השם אלוקיכם, ‫ראשיכם, שבטיכם וכולי, ‫כל איש ישראל, ‫לעוברך בברית השם אלוקיך ובענתו. ‫אשר... ‫השם אלוקיך קוראת עמך היום, למען הקימותך היום לא לעם, והוא יהיה לך לאלוקים כאשר דיברת, וכאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. הקדוש ברוך הוא, חוץ ממה שהוא הבטיח לאברהם אבינו, הוא היה צריך להישבע לו. הוא נשבע לו. רש"י אומר על המקום, לפי שנשבע לאבותיך שלא להחליף את זרעם באומה אחרת, לכך הוא אוסר אתכם בשבועות הללו שלא תקניתו, אחר שאינו יכול להיבדל מכם. משה רבנו בא לעם ישראל ואומר, תראו, הקדוש ברוך הוא יש לו בעיה איתכם. הוא הבטיח, הוא נשבע לאברהם אבינו שהקשר יהיה עם זרעו שלו, אז אין ברירה. אתם לכם הוא משפיע גם אתכם, והוא חייב לתרוח, כי הוא לא יכול להפר את הברית לאברהם אבינו. מה היה חסר לאברהם אבינו ההבטחה שאחרי זה צריך גם כן שבועה? הקדוש ברוך הוא נשבע לו. כאן בדבר הזה אנחנו בעצם נכנסים לנושא שהוא מאוד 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 עקרוני בעבודת השם. אנחנו מאוד מאוד טועים בו גם כן, אבל הנושא הזה הוא מאוד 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 עקרוני. אנחנו אומרים בקידוש לבנה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר במאמרו ברא שחקים, וברוח פיו כל צבאם. כל הבריאה כולה, הקדוש ברוך הוא ברא אותה. טוב. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. הלבנה, הירח, יש לה כל דבר יש סדר. כל דבר יש סדר. אנחנו יודעים את הסדר הזה היום, שנו הלכה למשה מסיני, בדיוק איך זה עובד, חשבון של הלוח, אפשר לדעת מתי תהיה שקיעה בעוד 100 שנה, לפני 50 שנה. יודעים בדיוק באיזה יום, באיזה תאריך, שעל השנייה. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. אז השמש והירח והכוכבים, יש להם חוקים, יש להם סדרים ברורים, איך הם עובדים. ועל זה כתוב, ממשיכים, ססים ושמחים לעשות רצון קונם. השמש והירח היא ססה ושמחה. אצלנו תמיד, כשאנחנו מסתכלים על עבודת השם שלנו, המשפט הזה סתור לנו. אם מישהו מכריח אותי לעשות משהו, יש מצב שאני אהיה שמח לעשות את זה? לא, אני אנוס, הוא מכריח אותי. אני לא רוצה לעשות את זה. מתי אני שמח לעשות משהו? כשאני רוצה, כשזה בא לי בטוב. בא לי לעשות, שמח לעשות, אז אני עושה. אם מישהו מכריח אותי, אני לא, גם אם אני חייב לעשות, ואני לא שמח, אני מוכרח. כאן כתוב, חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם, ואף על פי כן, ססים ושמחים לעשות רצון קונם. אם זה חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם, השמש וירח יש להם ברירה לעשות או לא לעשות, אין להם ברירה. כך הם נבראו, כך הם חייבים לעשות, חייבים. אם חייבים, אז איפה הסס והשמח? למה תמיד נראה איפה שיש חובה, אין שמחה? כשאנחנו מרגישים שאנחנו מחויבים על מצוות, כן? כל אחד יפגוש את עצמו, כן? הולך עכשיו לפלל תפילת ערבית. הלאה,
מתפלל עכשיו. לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? פולל. למה? מה קרה? שעת ערבית. ו... מה זה מה? חייב פולל, מה? אתה לא מבין, אני חייב. אנחנו חייבים. אנחנו חייבים. החובה הזו מוציאה לנו את הטעם מהחיים. אנחנו לא שמחים כשאנחנו עושים את כל המצוות האלה. כי אנחנו חייבים. אבל אם אתה עושה דבר שאתה לא חייב לעשות, אתה עושה כי פשוט אתה רוצה. אז פה יש מצב של שמחה, אדם שמח למה שהוא עושה. אבל בלי זה אנחנו לא שמחים. וכאן אנחנו רואים שאין סתירה בדבר. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם, ואף על פי כן, ששים ושמחים לעשות רצון קונם. אז השמחה היא לא סותרת את זה שאני חייב לעשות. ופה זה נקודה שיש לנו טעות, טעות גדולה מאוד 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 בהבנה שלנו. יש בעצם בעבודת השם כמה וכמה דרגות. יש מה שנקרא להיות ירא שמיים. ירא שמיים זה יראה, יראת שמיים, יראה זה פחד. אני מפחד. אם אני לא אעשה, יש עונשים, יש תורה מונה עונשים, יש עונשים. ומה שהיא לא מונה, אנחנו יודעים שהם חכם. חייבים, אם לא, אוי ואבוי אם לא. אוי ואבוי אם לא. שמח בחור בילדותיך, ויתנחה לבך בימי בחורותיך, תעשה מה שבא לך, תחגוג, ויעלה הלוך במראה עיניך, מה שאתה רוצה, שמח. אחדה, כי על הכל יביאך אלוקים במשפט, בסוף יש חשבון, בסוף מגישים חשבון על הכל. היראה הזאת היא מוצאה לנו את ה... אין שמחה בזה, זה פחד, זה לעבוד מפחד. יש דרגה יותר מזה, זה מה שנקרא יראת הרוממות. אדם אוהב את השם, לעשות, לעבוד את השם מאהבה, ואהב את השם לא כל. זה נראה לנו אדם שאוהב את השם מאהבה, כן, לא מהירה, לא מפחד. פה שיהיה כבר שמחה. פה שיהיה שמחה. אבל יש דרגה שהיא בעצם... אנחנו את האהבה לא מתרגמים נכון. לא מתרגמים נכון. כשבן אדם, הוא מאוד אוהב את השם, והוא מאוד רוצה לעשות מצוות. באמת, מאוד, כל הלב. מה, הוא ב-100% בלב רוצה שאני לעשות המצווה? אין לו יצר הרע, אין לו מניעות, אין לו ניסיון, אין לו קשיים. בטח שיש לו. רק מה הוא אומר לעצמו? זה נכון, אבל הוא מעורר את עצמו. הוא מצליח לעשות מאהבה. צריך לדעת, כשאדם עובד בכזאת צורה, הוא עדיין ענות על הדבר. אף אחד לא מכריח אותו, הוא מכריח את עצמו. כשאדם עושה מהיראה, אז כביכול הוא מדמיין, כאילו בורא לו עומד עם אקדח, הוא בא לו, אתה לא עושה עכשיו, אני יורה בך. אז הוא ענוס ב-100%. ענוס על המצווה, אז הוא עושה אותה, פחד. אם אדם עושה מאהבה, אתה מה זה, אבל יש לו אהבת השם, הוא שמח, אבל עדיין יש לו יצרה, יש לו קשיים. יש לו עדיין כזה את הנדנדה של הבחירה, לעשות, לא לעשות, לעשות, לא לעשות. הנדנדה הזאת, אם איפה היא לוקחת אותו, שהוא כן עושה. הוא עושה מאהבה, אבל עדיין יש חלק בתוכו שלא רוצה לעשות. החלק הזה ענוס. החלק הזה ענוס. יש דרגה שהיא הכי גבוהה. מי שיש לו ילד יודע את זה. ילד בוכה בלילה. אז האמא קמה אליו. היא קמה אליו, היא מתקלבת אותו. מה קרה לך? למה באמצע הלילה? לא, היא מאהבה. כן, מה טוב, כי מה אתה עושה? מה קרה? למה אתה בוכה? מה קרה? קרוב לך הבטן, קרוב לך זה, מה? אתה רעב? היא קמה באמצע הלילה עכשיו. מה, היא לא עייפה? בטח שהיא עייפה. מה, זה לא קשה לה? בטח שקשה לה. אבל מה, היא כל כך אוהבת, היא 100% אוהבת. כשהיא 100% אוהבת, היא מוכרחת על הדבר. היא לא יכולה לא לקום. מישהו יגיד, אתה אז מי שיבכה. הוא לא ימות, אל תדאגי. בבוקר הוא יישאר חי, אל תקום. לא יקרה כלום. היא לא יכולה. היא לא יכולה, היא אוהבת אותו. אהבת השם ב-100% זה ברמה של מוכרח. זאת אומרת, יש מוכרח ויש מוכרח. יש את המוכרח הנמוך. שזה יורים עליכם, לא יודע, יורים בך. זה אתה מסויעת. כל עבודת השם זה סיוט אחד גדול. כל הזמן אתה מפחד מה יקרה. אם לא יהיה זה, אז יהיה זה. אם לא יהיה זה, אז יהיה זה. אז הוא עושה. אז כן. זה אדם סובל מאוד. יש את המצב הביניים. שיש בן אדם, יש לו הרבה כוחות של אהבת השם, אבל יש לו גם כן. וזה כזה נדנדה. אז הוא מצליח את הצד שאוהב את השם לאחר את הצד שפחות או... שיותר אוהב את עצמו נגיד, האדם הזה אולי הוא עובד מאהבה, עובד משמחה, אבל עדיין יש לו קטעים שהוא אנוס בהם. הוא אונס את עצמו, הוא מכריח את עצמו לעשות. יש מצב שאדם כל כך אוהב את השם, כמו אמא שכל כך אוהב את הילד שלה,
היא לא מחפשת שלא לקום, היא רוצה לקום, היא רוצה לתת, היא רוצה לעשות. אהבה כל כך גדולה שהיא מוכרחת על הדבר, היא לא יכולה לא לעשות, היא לא יכולה. היא מוכרחת, אבל היא שמחה, היא שמחה, היא שמחה, היא כולה עושר. זה דרגה, הדרגה הגבוהה של אהבת השם. לעבוד מאהבה, כן? זה הדרגה הגבוהה, שזה מוכרח. לנו תמיד נדמה לנו שיש מוכרח, אז זה לא שמח, כי אני חייב לעשות. לא, יש דרגה של כל כך חייב גבוה, אדם אוהב את השם כל כך. אין שום צד לא לעשות. זה הכוכבים. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. הם חייבים, הם חייבים, אין להם גם יצרה לא לעשות. זה לא סותר לגמרי, אלא זה בדיוק זה. ששים ושמחים לעשות רצון קונם. הם לא עצובים שהם חייבים, הם שמחים שהם חייבים. ההפך, אנחנו שלא מרגישים חייבים, אנחנו שהם מרגישים כל מצווה שאנחנו עושים, כמו שאנחנו מגיע לנו פרס נובל על המצווה שעשינו. מה, התגברתי? ההתגברות הזאת זה הסבל. כי אנחנו מרגישים לא מוכרחים, יכולתי לא לעשות ועשיתי. אז אני מרגיש את ההתאמצות, התנועה היא כבדה. קשה לנו. קשה לנו. המוכרח הוא לא אנוס, הפוך. זה שמרגיש שהוא יכול ולא יכול, הוא מחליט לעשות, הוא אנוס. הוא עונש את עצמו, הוא מכריח את עצמו לעשות, זה קשה לו. הוא כל הזמן סוחב, הוא סוחב. יש תקופות שיש לו יותר כוחות, יש תקופות שיש לו פחות כוחות. יש תקופות של אורות, אדם מרגיש כל מצוות טענה שהוא עושה, בא לו בטוב. יש מצוות שהכל כבד, אבל תמיד הוא סוחב. אדם נמצא בישיבה, הוא אומר שבוע, מגיע שבת, אני אומר, שי, למדתי טוב השבוע, אני חושב את שבת לנוח, לנוח, לנוח. מרגיש את זה. מה, לא נהנית כל השבוע? נהניתי, היה קשה אבל, היה קשה כל הזמן. היה קשה. השמש והירח, אין להם, הם לא עובדים מול התנגדות. חוק וזמן נתן להם, שלא ישנו את תפקידם. ממילא ששים ושמחים, אין להם שום מתנגד. כשאין מתנגד, אין קושי. אין קושי, יש שמחה. הדרגה הכי גבוהה בעבודת השם, ולשם צריך להגיע, זה דבר מאוד מאוד. לנו תמיד נדמה, כן? שלעולם זה יהיה קשה, וככל שנהיה צדיקים יותר, לנו עוד יותר קשה. כי יש לנו יותר צדיקים. אני קצת צדיק, קשה לי. אם אני יותר צדיק, יהיה יותר קשה. זה נראה כמו סבל שאין לו סוף. לא, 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 זה הפוך, זה עובד הפוך. ככל שאתה יותר מרגיש מוכרח על הדבר, אתה יותר שמח בדבר. אתה עובד פחות מול התנגדות. כל אחד יכול לחיות, לראות את זה על עצמו. אם כן, מי שירגיל אותו בתור ילד קטן, צרצח שיניים. או הילד קטן, לא יעזור, חזרו מטיול, חזרו מחתונה, אחד בלילה. כבר אני במיטה, הילד מפורק, אם אמרת לו, מאמי, לא תרצח את השיניים? בוא, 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 אבל אם אין לי כוח, הוא בוכה, לא, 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 אין לי שום תרצח שיניים, אין. וכל יום תרצוח שיניים, כל יום תרצוח שיניים. מי שגודל ככה, מגיע לגיל 20, 30, נכנס למיטה, קרוע מת. הוא מרגיש משהו לא תקין, משהו לא בסדר, הוא לא יכול להירדם. הוא נזכר על לצרצח שיניים. פגר הוא קם מהמיטה, פגר הוא קם מהמיטה, הוא מצרצח שם, הוא לא יכול להירדם. הוא מוכרח על הדבר, הוא לא עובד מול התנגדות, לא קשה לו. מי שלא מרגיש שהוא חייב, צרצח, לא לצרצח. כל צרצוח הוא עושה טובה. כל צרצוח זה לקור לעשות. כל דבר, שימו לב שאנו רגילים לעשות אותו, רגילים, זה הרגל, זה רוטינה. ככה, ככה, ככה עושים, ככה עושים. אנחנו לא מרגישים שום קושי. הרגל על כל דבר שלטון, אומר הרבי מאיר. הרגל על כל דבר שלטון. זה שולט בי, זה שולט בי. אני שמח בדבר. אין לי התנגדות. ההפך, בכל מקום שאני מתמודד, כל דבר שיש לי התנגדות, שם אני מרגיש את הקושי, שם אני מרגיש את הסבל. ומלכותו ורצון קיבלו עליהם. אנחנו מדברים בתפילה. ומלכותו ורצון קיבלו עליהם. מה זה מלכות? לנו אין דמיון של מלכות. אבל מלכות זה כמו, תדמיינו לעצמכם מי שעבד פעם, ויש בוס קשוח, בוס רשע, רשע, רודה בעובדים שלו, רודה. זה אפס כלום ליד מלך. מלך, תנועה לא, הוא הורג. הוא שעבד אנשים. האדמות שלו, האנשים שלו, רכוש המלך. אין לנו דמיון היום להבין מה זה מלך. הבוס הכי רשע שאנחנו מכירים זה אפס ליד מלך. מלך שולט על הכל. ועם ישראל ומלכותו, ברצון קיבלו עליהם. משה ובני ישראל לחנו שירה, בשמחה רבה ואמרו כולם, איך אפשר לשמוח ולקבל מלכות?
מלכות זה אומר שאני כבר לא עושה יותר מה שאני רוצה. יש לי בעל הבית שהוא אומר לי מה לעשות. כל אדם שרחוק מתורה ומצוות, מה קשה לו לקבל תורה ומצוות? הוא רגיל לעשות מה שהוא רוצה, לא מה שהוא רוצה. קשה לו. אבל אני, אין לי כוח, לא בא לי עכשיו. דווקא עכשיו, קשה לי. אנחנו רוצים מה שאני רוצה. ומלכותו והרצון קיבלו עליהם שיותר מהרגע הזה אין אני. מה שכאן העבד, כאן האדונו, אין לך כלום. אתה ושלך שלו, הכל שלו. אין שלי, אין כלום, אין אני, אין שלי, אין שום דבר. כל דברים שאני רגיל אליהם, רק אל תיגע לי בזה, זה שלי, זה תעזור, זה הקטע, זה. אין שלי, הכל שלו. היהדות תופסת את הבן אדם מהרגע שהוא פוקח את העיניים, תגיד מודה אני. ועכשיו, כתול ידיים. ועכשיו, תלבש איך? יש סדר, איזה יד ימין, יד שמאל, רגל ימין, רגל שמאל, נעל ימין, נעל שמאל, תקשור שמאל, תקשור ימין. חרופן. עכשיו, טוב, שרק מוס קפה, לא, אחרי התפילה מהרוב. קודם כל תתפלל. גמרת להתפלל, זהו, אפשר כבר לאכול, לא, תולי ידיים. עכשיו תברך. טוב, גמרתי לאכול, עכשיו תברך עוד הפעם. אנחנו, היהדות תופסת אותנו כל היום, כל רגע, כל שנייה. עדיין כבר רוצה ללכת לישון כבר, די, גמר, עשה הכל. אומרים לו, טוב, תגיד, מה פלבט אשתוק? מה, אי אפשר לדבר אחרי זה? לא. אבל הוא רוצה לדבר, אז הוא רוצה לדבר, ואין יותר מה להגיד, טוב, אפשר להגיד מה פיל כבר? טוב, אומר מה פיל? זהו, דבר, נגמר. זהו, נגמרתי עם בורא עולם, לא, אפשר כבר להיות רגוע? לא, עכשיו לישון. לך לישון לצד שמאל, תקוע על כצד ימין. אבל אני יושן, רבקך אני יכול לדעת על איזה צד אני יושן. אתה יכול. אתה יכול. אתה יכול לדעת איזה צד אתה יושן, איזה צד אתה קם. הביטוי, קם על צד שמאל, מגיע מההלכה, כי בהלכה צריך לקום על צד ימין. לך לישון לצד שמאל, לקום על צד ימין. על הבטן אסור לשכב, על הגב אסור לשכב. שימו לב, זה תופס לנו כל היום. איך אפשר ברצון? איך אפשר מלכותו ברצון? בשמחה רבה, ואמרו כולם, מה? השם ימלוך לעולם ועד. שמחה רבה, אפשר לשמוח? זה חיי עבדות. זה כל זמן כשאדם מרגיש שהוא עובד מול התנגדות. הוא מתאים. שאני וישו, שאני וישו. ברגע שאדם מרגיש שאין אני, באמת אין אני, כשהוא מוכרח על הדבר, כי אני זוכר. כשהתינוק, הילד הקטן שלי, כשהוא ממש היה, דעתי, כמה שבועות, אז אח של אשתי נפטר. הוא היה נולד, מסכן, פגוע. והאריך ימים למצב שלו. נפטר בגיל 30 ומשהו. נפטר, אשתי ישבה שבעה. אז אני נשארתי עם התינוק בבית. עכשיו זה תינוק שכל 4 שעות צריך לאכול, 3-4 שעות. כן, מי שעבר את זה יודע, זה לא פשוט. זה בשביל כוחות של אמא, לא בשביל אבא. אני לא הייתי מורגל, אשתי פינקה אותי, אני לא קם בלילה, הייתם כמה, לא קמתי. פתאום, אני עכשיו 24-7, אני עם הילד. אני זוכר את זה כמו היום, באמצע הלילה. כשהוא בוכה, אני קם, וזה... עכשיו היה לי כיף להחליף לו את החיתור, להכין את הבגבור, ולהכין אותו. אחר כך התיקון, הוציא לו את הגרף, זה תיקון, תעייף. לא, לא משתחרר לו, אתה בוכה. לא יוצא, לא יוצא. אין, תינוק כזה קטן, פיצי. אמצע הלילה, 2 בלילה, 3 בלילה, 4 בלילה. לקחת, טוב, בוכה, אתה קם. אני זוכר את זה, כשזה היה עליי, כשזה לא היה עליי, כן? אז הוא בוכה, למה היא לא קמה? תקעו פה, שאני סיבוב שם, תקרי, שוכח מהעולם. אני לא חייב. אבל כשאני הייתי חייב, לא היה, היא ישבה שבעה, היא בירושלים, אני קם בפתח תקווה. זה היה עליי. זה ומלכותו ורצון קיבלו עליהם. לא הרגשתי מוכן, לא עבדתי מול התנגדות. פשוט, אני זוכר את זה עד היום, זה כמו חוויה מתוקה של האמצע הלילה שאני מחליף חיתולים, מאכיל בקבוקים. זו חוויה מתוקה, לא חוויה, לא טראומה השבעה הזאת. בשבילי, כי היה לי מתינות. זה היה לי מתוק, זה היה לי נעים, אני לא האמנתי שזה היה לי ככה. אבל זה היסוד הזה, ומלכותו ורצון קיבלו עליהם, שייך ברצון, בשמחה רבה. קריאת ים סוף נקראו להם השמיים, ראתה שבחה עליה מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. יחזקאל בן בוזי, כל המחזות, כן, המראות שהוא ראה שם בנביא, אנחנו מבינים את המילים אפילו. שבחה עליהם, שהכי פשוטה, ראתה יותר מה שהוא ראה, נבקעו להם כל השמיים, ראו את הכל.
הם ראו כאלה מראות, כן? זה כלי, כל מקום שכתוב זה, הצביעו באצבע. זה כלי, כביכול ראו את השכינה. בכזה מצב, כשרואים את הדבר האמיתי, כולם קולטים שכל מה שיש פה זה שטויות, זה כלום, זה אפס. כשרואים כזה מחזה, אז כבר אין התנגדות, אין אני והוא, זה לא נדנדה, שעכשיו זה או אני או אבוי רוילוב, או אני או הוא, נדנדה כזאת, שצריך ללחוץ בשביל לרדת, לא ראיות. כשהם ראו, הכל נפתח, ראו, אין התנגדות. מלכותו ברצון קיבלו עליהם, רצון. הם ראו פתאום את הדבר האמיתי, את הדבר הגדול, הדבר השלם. הם הרגישו שהם כלום, זה זכות להתבטא לדבר כזה. זה יראה, זה יראה אמיתית. זה יראת הרוממות. בשמחה רבה ואמרו כולם, עשות להשם אם לא כל עולם ועד. הם קיבלו את המלכות בשמחה. כי זה לא פועל נגד התנגדות. והתייצבו בתחתית ההר. דן תורה זה כתוב, והתייצבו בתחתית ההר. חז"ל אומרים, כאן שקפה עליהם הר כגיגית. איך רואים את זה? אז תמיד אנחנו אומרים, כשאנחנו עומדים ליד הר, למטה, לא למטה, ליד ההר, אז אנחנו עומדים למרגלות ההר. כשיש לי הערימה של ספרים, הספר התחתון נמצא בתחתית הערימה. תחתית הערימה זה מתחת לערימה. בחיים אדם לא עומד מתחת להר, הוא עומד למרגלות ההר, לא מתחת להר. כתוב, והתייצבו בתחתית ההר. כתוב בתורה שהם היו מתחת להר. אומרים חז"ל, כן, חז"ל. כמו מרב דיגי בר חמא, מלמד שקפה עליהם הר כגיגי. שם עליהם את ההר, הם עמדו אמיתי בתחתית ההר. זאת אומרת, את התורה קיבלנו באיומים. כל שהיה שם. אמר להם, אתם לא מקבלים את התורה, שם תעקרו אתכם. כשיש מצב, כן, הוא אומר, תליו וזבין, זבין, זבין, לוקחים בן אדם, תולים אותו. עכשיו, החבר מתהדק לו לצוואר, אומרים לו, אתה רוצה שנשחרר אותך? כן, כן, שחררו אותי. תמכור את הבית שלך. הוא אומר, בסדר, בסדר, רק תשחררו אותי. זה אנוס. הייתי אומר שזה המקח לא מקח. תליו וזבין, זבין, זבין. הוא כל כך רוצה לחיות, שהוא מוכר את הבית בלב שלם. נותן אותו, כך, רק תשחרר אותי. כשיש מצב שאדם אנוס על דבר, אנוס ב-100%, הוא מוכרח. אין שום התנגדות, זה ברצון. הוא באמת רצה למכור. באותו רגע הוא באמת רצה למכור. למה? הוא רצה את החיים שלו. והתייצבות, כפה עליהם ארכיגית, נעשה ונשמע. כל הכניסה ליהדות, הנעשה ונשמע. איך אומרים על נעשה לפני שנשמע? אולי זה יהיה קשה, אולי לא תוכל, אולי לא תצליח. אבל היה מצב שזה היה, ומלכותו ברצון כזה קיבלו עליהם, הם לא שייך. מה שתגיד, הכל, ברצון מוחלט, זה עבודת השם המושלמת, המושלמת שאין פחות ממנה. במצרים כתוב ויאמנה, משה רבנו בא מדבר אל עם ישראל, ויאמן העם. האמינו, כתוב, אם התורה כותבת בתורה מילה שכתוב, זה אמת לאמיתה. ויאמן העם, זה אומר שאחרוני עם ישראל, התורה מעידה עליהם שמיים וארץ, שהם האמינו בקדוש ברוך הוא. אחרי זה בקריאת ים סוף, ויאר ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם מצרים, ויראו העם את השם, ויאמינו בהשם משה עבדו. ויאמינו בהשם, כבר האמינו במצרים. לפני שהסיפור התחיל כבר, ויאמן העם, כתוב. מה מתווסף? ויראו העם את השם ויאמינו. כשהיה את הויראו העם את השם, זה דרגות דרגות של אמונה, כולנו מאמינים. אין יהודי שלא מאמין. השאלה כמה קליפות צריך לקלף עד שרואים את האמונה שבפנייה, ולאמונה תמיד נמצא. אין לא מאמין, כולם מאמינים. יש אחד שמאמין בטוב, יש אחד שמאמין, אז אתה לא לוקחן אותו ליד טיפול נמרץ, ליד קרוב משפחה, מצב אנוש, אז הוא מחפש ספר תהילים. אבל בסוף כולם מחפשים את השב אנוש עד דקה, הוא מחזל, עד שרדוחה של נפש. ותומר, שוב הוא בני אדם, ואז הוא אדם, שב. כי האמונה נמצאת בפנים, לכן לחזור בתשובה תמיד זה לחזור. לחזור אפשר רק לאיפה שאני כבר הייתי. אם אני עכשיו צריך ללכת למקום שמעולם לא הייתי בו, אני לא אגיד, אני חוזר לשם. לא היית שם אף פעם. אתה לא חוזר. אתה עכשיו הולך. אנחנו לא הולכים בתשובה, אנחנו חוזרים בתשובה. תמיד חוזרים, חוזרים לאיפה שכבר היינו. לשוב. תשובה זה לשון לשוב. זה לא תשובה על שאלה. אלא אני שב, אני חוזר. וזה כמו כפל לשון. חוזר בתשובה. הוא חוזר בתשובה. הוא שב. זה כי זה נמצא. זה נמצא. צריך לעורר את זה. אז זה מתעורר, זה הכל. כשהם נמצאים במקום כזה, כן? תגיש עליו. זה דרגות, דרגות, אמונה יש לכולם.
אבל יש אמונה, ויש אמונה, ויש אמונה, ויש אמונה, ויש אמונה שהיא כזו גדולה, כזו חזקה, כזו מפעמת. זה כמו ש... בדיוק כמו שאימא, כשהיא מחזיקה את התינוק שלה בידיים, אין עולם, אין עולם, אין עולם. זה העולם שלה עכשיו. הילד, התינוק, הרך הנולד, זהו. תינוק, תינוק, לא משנה. זה כל העולם. אבל זה קשה לך, לא קשה לך לגדל אותו? תנסה לקחת אותו. נפתור אותך מהצרה הזו, בואי תביא אותו. תמות על זה, מה פתאום? אין מוכחת יותר גדולה ממנה, אבל זה אהבת, אהבת הילד היא כזו גדולה, שזה עושה מוכרח בשמחה רבה. זה מוכרח בשמחה רבה. מוכרח אצלנו זה לא שמח. לא, לא, לא. אנחנו נראה בעולם שלנו, יש מוכרח, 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 שאין שמח גדול ממנו. דווקא בגלל שהוא שמח. יתנו לו לטפל בילד של השכנים, היא גם אוהבת ילדים קטנים, אבל זה לא כמו את הילד שלה. היא כל כך אוהבת את הילד שלה, כל כך קשורה אליו, שהאהבה היא כל כך גדולה שהיא מוכרחת על הדבר. מוכרחת, וככל שהיא מוכרחת יותר, היא שמחה יותר. זה לא סותר. זאת אומרת, אם למה תמיד נדמה, כן, כפי שככל שנעבוד השם יותר, זה יהיה עוד יותר קשה, ויותר קשה, ויותר קשה, ויותר קשה. עם קצת מצוות קשה, עד הרבה מצוות. אם ללמוד שעה קשה, אז 5 שעות. לא, זה הפוך, זה היחס תמיד הפוך. ככל שאתה יותר בעניין, ויותר בעניין, ונכנס, ונכנס, ויאמן העם, פה במצרים האמינו. נכון, נכון, אבל ויראו העם את השם, או, ויאמינו בהשם, עוד אמונה. זה דרגות, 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 שאין סוף. אנחנו נמצאים פה בחדר עכשיו, כן, למעלה מ... הרבה אנשים. אין פה אחד שמאמין כמו השני, וכולם מאמינים. כל עם ישראל מאמין, אבל זה דרגות, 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 וחילוקי, חילוקי דרגות, שעד אין סוף, עד אין סוף. רבי ברכיה פתח, אחות לנו קטנה. אחות לנו קטנה, מי זה? זה פסוק בשיר השירים. זה אברהם. בר כפורה אומר, שעד שהוא קטן, אמרו אחות לנו קטנה, אברהם אבינו היה קטן, שעד שהוא קטן היה מסוגל, היה מסגל מצוות ומעשים טובים. כבר בתור ילד קטן, כבר אברהם עשה מצוות. ולא הניקו, לא למצוות ומעשים טובים. אברהם אבינו לא גדל על זה. לא הכילו אותו מצוות. אברהם אבינו גדל בבית של מזכי הרבים. תהירך אבי אברהם היה מזכי הרבים, אבל איזה מזכי הרבים? לעבודה זרה. אבא שלו היה יצרה לעבודה זרה. זה בית של זיכוי הרבים. כמו קרבנו, אבל הפוך. קרבנו למשהו אחר. זה הבית שהוא גדל. ולא גידלו אותו על יידישקייט, לא גידלו אותו על מצוות. ואף על פי כן, כבר בגיל קטן הוא נמשך לזה. מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? אמר שלום המלך, מה נעשה עם אברהם אבינו הזה ביום שידובר בו? מה זה? ביום שגזר עליו נמרוד לידי לתוך כבשן האש. יזרקו אותו לכבשן האש, נציל אותו או לא נציל אותו? אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף. מה הפירוש? אם מעמיד דברים כחומה, יבנה עליה. מה רק לשבוך הוא? אם הוא חומה, חומה זה דבר חזק. חומה היא עומדת כולה, מלחמות. חומה, אם אברהם בנו הוא חומה, חזק, לא. בדרך כלל כן. לא מלאך, בסך הכל בסדר, סביר, לא. חומה. נבנה על עתירת כסף. ואם דלתי, אם דלו במצוות ומעשים טובים, איך הדלת קשורה לדל? דלת גם כמו חומה. היא בעצם משמשת שאי אפשר להיכנס. נכון? קיר אי אפשר להיכנס, גם דלת, היא סגורה אי אפשר להיכנס. אבל לדלת יש ציר. נפתחת, נסגרת. נפתחת, נסגרת. זאת אומרת, זה לא מצב יציב, זה לא חומה. דלת יודעת להיות פתוחה, להיות סגורה. זה אנחנו. אם דלת היא, פעם כן, פעם לא. פעם פתוח, פעם סגור. פעם פתוח, פעם נדנד. ואם דלת היא, אם דלו במצוות, ומעשים טובים. ננצור עליה לא אחר איזה. מה צורה זו עיני אלא לשעה? כך אין אני מתקיים עליו אלא לשעה. אם עושים חריטה על עץ, זה לא מחזיק להרבה שנים. עץ זה חומר מתבלה. חומר מתבלה. טוב. אמר לפניו, אמר אברהם אבינו, ריבון העולמים, אני חומה. מעמיד אני עליך. אני חומה. אברהם אבינו קופץ לכבשן האש. הרן גם אמר, אם אברהם ניצול, אני עם אברהם. אם לא, אז לא. אני עם נמרוד. אז הוא ראה שאברהם ניצל, הוא גם קפץ. אבל זה דלת. מה זה אם? אם, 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 קפץ או ניצל. אבל אברהם אבינו, בלי אם. אני חומה. קפץ, ניצל בכבשן האש. זה הדרגות של אברהם אבינו. אברהם אבינו, הוא לא מחפש הבטחות. שבועה. כן, הגמור אומרת, מה ההבדל בין נדרים לשבועות? נדר
זה כנשבע בחיי המלך. שבועה זה נשבע במלך עצמו. שבועה זה יותר רחבה מנדר. אברהם רוצה שבועה, חזק. אומר רובי, ויתן הרב חסדי, אם רואה אדם שאיסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. יש איסורים, כנראה יש משהו לא בסדר, תבדוק. פשפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה. טוב, ביטול תורה זה כבר מי יכול להגיד, אין לי ביטול, תראה. פשפש ולא מצא, זה אחד שאין עליו. כל היום 24-7 רק תורה, נרדם עם הספר על הפרצוף. אין ביטול תורה אצלו, חולם תורה. פשפש ולא מצא. בידוע שאיסורים של אהבה הם, שנאמר כי את אשר יואב השם יוכיח. וזה אחד הדברים שאני שנים, מה שאני אומר לכם עכשיו זה רבי ירוחם אומר את זה. לא הבנתי, מה זה איסורים של אהבה? איך אפשר לייסר אדם מאהבה? אתה אוהב אותו, אז אל תייסר אותו. מגיע לו עונש, מגיע לו עונש. מגיע לו זיקוק, מגיע לו זיקוק. אבל אם לא, אז מה? למה? מה זה איסורים של אהבה? איסורים של אהבה זה אומר ככה, כשאדם חוטא ומקבל איסורים, מה תפקיד האיסורים? להעניש אותו, לצחוק אותו, לא היית בסדר, כך, קבל פיצוץ. זה לא איסורים. כשאנחנו לא מוקם. זה לא נקמה. לא. אלא מה האיסורים? אתה מתעקם, בעולם מיישר אותך. עכשיו, ככל שאתה יותר קשה, כמו ענף של עץ, ככל שהעץ יותר רך, הכיפוף עדין יותר, רך יותר, קל ליישר. כיפוף קשה, כבר מתקשה, כשמיישרים, לפעמים זה גם נשבר. אין מה לעשות, צריך ליישר. אפשר עקום. זה איסורים, איסורים מיישר את הבן אדם, מיישר. אשור שבט אפי, כן? הקדוש ברוך הוא אומר, כולם זה המקל, המקל מה התפקיד שלו? זה ליישר, הבהמה צריכה ללכת בתלם, הבהמה עושה ימינה שמאלה, אז השבט, המקל, מיישר אותה, לא לפה, לך ישר, לך ישר. זה התפקיד של האיסורים. איסורים של אהבה זה אומר שהקדוש ברוך הוא רואה אחד שאוהב את השם בכל ליבו. הוא דבוק להשם. הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות את האיש הזה. הוא רואה שהוא כל כך אוהב את השם, עושה ב-100%. אז הקדוש ברוך הוא שם לו איסורים. האיסורים זה כמו איומים כאלה. זה כמו כפה עליהם אר כגיגית כל הזמן. הבן אדם חי בפחד. בורא עולם מזכה אותו בפחד. הוא אוהב את השם מאהבה. אבל הוא יכול ליפול, יש לו גם יצר הרע. אז הקדוש ברוך הוא עושה לו איסורים. האיסורים האלה מחזיקים אותו קצר. פתיל קצר, אין. משהו הכי קטן זז פיצוץ. זה טובה לבן אדם שזה מחזיק אותו כל הזמן במוכרח. כשאדם מוכרח, כן, תליו וזה בנסביני סביני. אדם תולים אותו, אומרים לו, תשמע, אם אתה, כן, אם אתה לא מוכר, אם אתה לא מוכר, אני הורג אותך. לא, לא, כך, כך, מה שאתה רוצה, תשמר אותי. זה אנוס, הוא לא רצה, הוא רצה, הוא רוצה לחיות. איסורים של אהבה זה כשבן אדם אוהב את השם בדרגות מאוד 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 גבוהות. קדוש ברוך הוא רוצה שהוא יהיה כמו השמש, הירח. חוק וזמן נתן להם, שלא ישנו את תפקידם. שלא ישנו את תפקידם. אז הקדוש ברוך הוא עושה לו חוק וזמן, קובע לו. איך עושים את זה? עם איסורים. דרגות מאוד גבוהות, זה לא אנחנו, זה לא המגרש שלנו. את אשר יואב השם יוכיח. האיסורים האלה מה עושים? מעמידים את האדם, מעמידים אותו על דרגה של מוכרח, ברמה הכי גבוהה. זה נראה איסורים של אהבה. וידוע שאיסורים של אהבה הם, שנאמר, כי את אשר יואב השם יוכיח. אומר המדרש, תני בשם רב לוזו, הסייף והספר ניתנו מקורחים מן השמיים. סייף זה חרב. ספר, התורה. התורה והחרב באו לעולם ביחד. כי בכל שלך תורה, ואם לא, החרב חותכת. אמר להם הקדוש ברוך, אם שמרתם מה שכתוב בספר זה, הרי אתם ניצולים מן הסייף, ואם לאו סוף שהוא הורג אתכם. זה נורא ואיום ככה לעבוד השם. כל היום בפחד? לא. ככל שהפחד הוא יותר גדול, אתה מוכרח. אתה מוכרח, אתה עושה בלי התנגדות. כשאדם מרגיש מוכרח על הדבר, הוא פועל בלי התנגדות. ההפך! אם אני לא מרגיש את הסייף, לא מרגיש את הסייף, לא מרגיש את החרב, אז לא נורא, דילגתי תפילה. לא נורא. אתה לא מרגיש את החרב, אז תפילה הזו דילגת. התפילה הבאה אליך מאוד קשה ללכת להתפלל. כי אתה מרגיש, אתה יכול גם לא להתפלל. אבל אם בן אדם אין לו להתפלל, אין לו להתפלל, קל לו ללכת להתפלל. אין לו ללמוד, אין לו לקיים מצוות, אין לו לשמור שבת. אם אתה מרגיש, אני יכול לשמור, אני יכול לא לשמור. אז על כל אי הדלקת אור, כל אי נסיעה, כל סיגריה, זה מלחמה. מאוד קשה. אבל כשאין שבת, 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 מה זה?
תראו ילדים קטנים, אתה אומר לו, מוקצה! הוא לא יודע מה זה שבת, מה זה מוקצה, מה זה בריאו, הוא לא יודע כלום. מוקצה! לא נוגע. לא קשה לו. תנסה לקחת לו משהו אחר שהוא לא מרגיש שזה מוקצה. אי אפשר. אי אפשר. הוא רב איתך, הוא בוכה, הוא נודניק, הוא ירוג אותך. אתה טוב, תיקר, אחת כזו. אתה אומר לילד קטן, מוקצה יודע, לא. זה נגמר, בלוק. אין לו קושי, הוא מתמודד עם זה טוב. זאת אומרת, מוכרח, זה לא פוגע בעבודת השם שלנו. זה האפקט, אנחנו לא מבינים את זה. המוכרח הוא עוזר לנו בעבודת השם. כשאתה מרגיש מוכרח, אין מה זה, ככה זה החיים. אין בלי. זה קל מאוד לעשות. ההפך, כשאתה מרגיש חופשי ומשוחרר, אני יכול את זה, יכול את זה, יכול... אז כל פעם לעשות משהו מאוד קשה. כי אתה יכול להרי גם לא. זה חידוש שהוא... אין כדוגמתו. זה בתורה. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. ונתתי גשמיכם בעיתם ונתנה ארץ יבולה. כן, זה הסייף והספר. אם שומרים את התורה, בחוקותיי תלכו, הכל טוב. פץ עשדיתן פרגעו, פסק לכם דיישת בציור, בציר עסיק את זרה. ואכלתם לכם לסוב, ושבתם לבטח בארצכם. ואם לא תשמעו לי, או פה מגיע עכשיו הסייף, החרב. ואם בחוקותיי תמאסו, משפטיי תגעל נפשכם. אחד אומר, די, המצוות האלה מגעילות אותי, השם ישמור. לא, לא יכול, לא יכול לראות את המצווה הזאת. לבלתי לעשות את כל המצוות, את כל מצוותיי להפריכם את בריתי. ברית, ברית זה המוכרח. לא רוצים את המוכרח הזה. אף אני אעשה זאת לכם. דבקתי עליכם בעלה את השכיף, את קדח, את מי שקורא את פרשת בחוקותיי לציין עצמו אמורות. זה לא נעים לקרוא את זה. זה מביל. זה לא עונש. זה מתנה. זה מתנה. כל ה... אתם ניצבים היום, כולכם לפני השם לוקחים, ראשיכם, שבטיכם, ואתם ניצבים, רש"י אומר, אחרי שעם ישראל שמעו, ממתת כללות ועוד צדיק. הוריקו פניהם, אמרו, מי יכול לעמוד בזה? מי יכול לעמוד בזה, כל הכללות האלה? אמר להם, תראו כמה הכעסתם לפני בוראיכם. כמה הדברים עשיתם במדבר. עלובה קלה, מזנה תחת חופתה. עם ישראל עשה עגל בהר סיני, יש יותר מזה. בהר סיני, חכו זה. תעברו מקום, תעברו דירה, תעשו בסתר, בהר סיני, עגל ומחולות. יש יותר מזה? מרגלים, מה לא? קוירח, מרדו במשה, פעם אחרי פעם, פעם אחרי, לא לשבור, משה, מה לא? אמר להם, ומה אתם רוצים? ואתם עדיין ניצבים. הכללות לא מפילות אתכם, הן מעמידות אתכם. אתם ניצבים היום לפני השם אלוקיכם. הכללות לא הפילו אתכם, הן העמידו אתכם. זאת אומרת, כל המנגנון של היראת שמיים, יראת שמיים, הפחד הזה הוא לא אמור לדחדך אותי. ההפך, מי שיש בו יראת שמיים גדולה, וככל שהיא גדלה יותר, עד כדי שהוא מרגיש שאני כבר לא יכול בלי, אז קל לו. פשוט קל לו. ככל שבן אדם, כל אחד מי שמכיר, יש לו איזה סבתא זקנה, סבתא רבא, לא משנה כמה דתייה היא, אבל על מה שהיא כן דתייה, אין לה ניסיונות. על מה שהיא שומרת, פשוט, פשוט, מה? תנסה להזיז אותה משהו. היא תהרוג אותך. אין. תוציא את נש... היא מוכנה למות, לקפוץ למדורה על המצווה הזאת. היא לא דתייה גדולה. אבל מה שהיא יודעת, זה חזק אצלה. זה שלה, זה קל לה. קל לה, פשוט, אין לה ניסיונות אפילו. אין, פשוט עושה. ככה, ככה, ככה. מי שרואה דברים, פעמים זה, יש אנשים ש... אני רואה כאלה אנשים, פגשתי הרבה כאלה אנשים. הם חללים שבת. אבל אורז אצלהם בפסח? אה, אורז זה לא חמץ. גם מי שלא אוכל אורז, אורז זה לא חמץ. איפה שלא נהפוך את זה? אורז זה לא חמץ. בטוח שלא. אין שאלה. זה על מנהגים. זה מנהגים, זה כמו נחומות. אין, אין. לא יזוז, לא יקום, לא יהיה. לא. אם חללת שבת האישה הזאת. כל אחד עם הדבר שלו אין, זה פשוט מפחיד. אבל איפה שהיא, איפה שהיראת שמיים מתפקד אצלה נכון, יש לה יראת שמיים חזקה, לא קשה לה, ההפך. היא מוכחת על הדבר, יש לזה בקלות. שמחה, היא מבסוטי, היא לא סובלת. תגיד, לא, מתירים, זה בסדר, אפשר, אל תדאג, כל טוב. לא, לא, אל תיגע לה, עזוב אותה. זה קל לה, היא לא מתאמצת. אתה מרגיש אפשר, אי אפשר, אז קשה לך. אצלה אין אפשר, אי אפשר, אי אפשר. אי אפשר קלה. זה חידוש אדיר. תראו את הרמב"ן. כל המצוות שבתורה, כל המצוות שבתורה, עשה ולא תעשה גזרות. הרמב"ן הראשונים. ראשונים זה מאוד מדויק. אם יגידו לכם שמו יש פה איזה מישהו, תרצחו אותו. אתם לא מסוגלים. איך צורך? לא מסוגלים.
בואו עושים פה היום פריצה רצינית, שולדים פה איזה משפחה, יש שם הרבה כסף, בואו. בשבילי, תודה. לא יכול, אני לא גדלתי על אותי כזה, לא יכול את זה. יש דברים שאנחנו מבינים, זה בטבע שלנו. אנחנו מבינים, אי אפשר עולם של גזל, אי אפשר עולם של רצח, אי אפשר. זה נוגד את המוסר האנושי הטבעי, אנחנו מרגישים. גזירה, כשהרמב"ן אומר גזירות, זה דברים שהם למעלה מההבנה שלנו. כמו פרה אדומה. גזירה זה ככה, חוקה חקקתי, גזירה גזרתי. אתה לא יכול לערער על דבריי. מה הבעיה בזה? למה כבש כן חזיר לו? מה? למה לא? מה ההבדל? זה על ארבע, זה על ארבע. מה ההבדל? חזיר לא, כבש כן. פרה כן, גמל לא. למה? מה ההבדל? מה ההבדל? זה גזירות. אנחנו לא מבינים את זה. תורת הכללים. מפריס פרסה, שוסע שסע, מעלה גרה, אותה תאכל. מה שלא, לא. למה? מה זה משנה? כן שסע, לא שסע, מה זה משנה? זה גזירות. הרמב"ן אומר, גם לא תרצח זה גזירה. כיבוד הורים, דבר הכי יש בעולם, תוכת החיים שלהם, לא תכבד אותם. זה איזה גיון פשוט. אומר הרמב"ן, גם זה גזירה. הכל גזירות. כל המצוות של התורה. עשה ולא תעשה גזירות. גזירות זה כי גזירה יותר קל מאשר מצוות שכן מבינים. מצווה שמבינים אותה, אז תמיד אתה מוצא את הפינה, כן, אבל פה זה לא נאמר, פה בתלתה, בתלה התקנה, יש איפה לשחק. כשאתה מבין, יותר קשה לקיים ממה שאתה לא מבין. אתה לא מבין, אני אומר, לא יודע, השתבר שם בורא אמר שאסור, אני לא יודע למה, כנראה שהוא יודע, זה אסור. פה לא, פה הוא לא דיבר, מי אמר שהוא לא דיבר פה? אבל דבר שאתה מבין, פה מתחילה יצרה להיכנס, תראה, פה זה לא נאמר, כי הרי מה אתה, זה בגלל זה, אז פה אפשר, פה יש ניסיונות. הניסיונות נכנסים איפה שמבינים. מי שלא יודע לחוד שבת טוב, אז בשבת יש לו שאלה, אז לא עושים. בשר וחלב, אנשים בורים בעמי הרצות. יש שאלה, יש פה עסק, לא צריכים איזה כזה, הפח, יאללה לפח, לא נורא, תעשי חדש. כפרה, כמה הלך, לפח. אבל מי שיודע לחוד שבת? יש לי מעט לחשוב, רק שאני אולי בזאת לא עושה, אני אולי ככה, הוא פה יודע, הוא מתחיל עם האצבע כבר. יותר קשה לו לשמור שבת, מי שלא יודע. מי שלא יודע יותר קל לו. כי הוא אומר, סתום לזה, אסור. זהו, אז לא. כשאתה יודע, ואתה יכול להתחיל לשחק, אולי זה בגדר הזה, אולי זה כן אפשר, אולי זה דומה לזה, איפה שיש ההבנה נכנסת, זה לא מקל עלינו, זה מקשה עלינו את עבודת השם. אומר הרמב"ן, תתייחס לכל המצוות שאתה מבין, שאתה לא מבין, אתה יודע את התם, אתה לא יודע את התם, אתה יודע את הלכה, לא מבין. הכל גזרות. כל המצוות, עשה לא תעשה. הכל גזרות. ככה בורא עולם רוצה. כשזה ככה יורד עליך, זה כמו, זהו, ככה אני עושה. לא, אין לי ניסיונות. פשוט חלק. אומר רבי שואה בן כורחו, יקבל עליו, למה אנחנו אומרים את פרשת שמה ואהבת, לפני והיה עם שמוע. למה? דבר אומר, לא רבי ברוכב. יקבל עליו עול מלכות שמיים, תחילה, ואחר כך מקבל עליו עול מצוות. עול. עול זה דבר שכיף לשאת או לא כיף לשאת? עול זה חבילה על הגב. עול זה קשה. הפרשה מתחילה. שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. ואהבת זה עול? אהבת זה לא עול. אתה לא יכול להגיע לאהבת בלי שזה עול. כי אם אתה מרגיש... אני יכול לקחת את החבילה? לא, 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 לא חייב, ככה, ככה. זה עול שאתה לא יכול לאהוב אותו. אבל אם זה עול שאתה חייב לשאת, יקבל עליו עול מלכות שמיים, זה הבורא עולם, ככה זה, אס, אס, אין מה לעשות. אתה מוכח על הדבר, ואהבת את השם אלוקיך, אתה יכול להגיע לעבור. כל המתנגד יורד. כשבן אדם, כן, הוא רואה, עובר לעצומת, ואיך אומרים, הוא רואה כזה ירוק מהבהב, זה רגע לפני הכתום. שם גז, לוקח את הצומת. וגם אם לא, הרגל רצה, דבשה, גז, ברף, גז, עד שהוא מחליט. אבל קשה לו, ירוק מהלב, שר. אפשר עוד לנסוע. אבל אם לידו יש ניידת, שתראה את התנועה, לידו, איתו ביחד. אין ניסיון. הוא מעט כמו תתלה, ירוק מהלב, הוא מעט. אין שום ניסיון. הוא מוכרח על הדבר, לא קשה לו. אבל אתה יודע שגם אם אין הידת, אתה עלול להיכנס לצומת בכתום, אולי אפילו באדום, אולי אפילו בסוכה.
כשאני מרגיש שאני יכול, זה קשה לי להתגבר. כשאתה לא יכול, מאוד קל. פשוט, אתה לא פה, לא משחק. עוצר כמו ילד טוב. הם עלו על הרעיון הזה, כותבו לך. כביש זה, מותקנות מצלמות מהירות. ישר, אוטומטית, אתה נרגע על הדפשה. מרגיע. אין ניסיון. אבל מאוחר בלילה, כביש ריק, אין לך עד אין... אבל זה מסוכן. כשאנחנו מוכרחים, קל לנו. המוכרח, לאהוב את השם הרבה יותר קל כשאתה מוכרח מאשר כשאתה לא מוכרח. כשאתה לא מוכרח זה קשה. קבלת עול מלכות שמיים, עול מלכות שמיים, מלכות שמיים. זה הולך עם ואהבת. אם יש קבלת עול מלכות שמיים, אתה יכול להגיד, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, שני יצריך. עם היצר טוב, עם היצר הרע. לעלות השם היצר אורן, כן אפשר. וכל נפשך, כל נפשך, בסירוס נפש. אפילו נוטל את נפשך. למות עליו, כפשוט הוא. למות עליו ירואי לו. ובכל מעודיך. מעודיך זהו בכל כספך, או בכל מידה או מידה שמודד לך, שני פשוט ליבה כבר. זה לא משנה מה קורה. קורה טוב, קורה פחות טוב, קורה רע, קורה מאוד רע. אני אוהב את השם, אני אוהב את השם, אוהב את השם. בכל הצורות, בכל הכיוונים. זה רק אם ירואי לו, זה כזה חי אצלי. אני פשוט, אני בטל אליו. טוב, מתבטל לגמרי. אני לא מרגיש את עצמי בכלל. אבל כשהבריאו אלו, אנחנו אומרים, כשאני והבריאו אלו צריכים לחלוק את הבריאה ביחד. יש אותו, זה ברור, אבל יש גם אותי. כבודו במקום אמונה, וכבודי במקום אמונה. זה אני והוא, שנינו לא נדע. אז אני מוותר לו בדרך כלל, אבל לפעמים צריך להיות את הפינה שלי. גם לי, שאותי, אני גם בן אדם, אני גם צריך... קשה, אני לא מלאך, קשה לי. למלאך קל. למה? כי הוא רואה מה שאנחנו לא רואים. כשהוא רואה את מה שאנחנו לא רואים, כתוב שהמלאכים, הם אומרים שירה לא ברגע הנכון, הם נשרפים. ובכל אופן אומרים שירה לא ברגע הנכון, הם נשרפים. הם לא יכולים לטפל. הם מתים על הבריאו אלו. הוא ראה את המלאך לפניו, התחיל לשיר לא בזמן, נשרף. אוי, יש מלאך, אין יותר מלאך. אתה לא מפחד גם אתה להתאבל, הוא יודע שהוא, זה הסוף. הוא לא שייך, לא יכול בלי. אומרים שירה לפני הזמן, נשרפים. אחד אחרי השני. אי אפשר להבין את זה. זה למות עליו. והאהבת, כשזה עול שלם, כשהעול הוא עול, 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 אין. כפה עליהם הר כגיגי. זה מתן תורה מושלם. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. בשמחה רבה. בשמחה רבה הם שמחים. מה שייך לשמוח. כזה, כזה אלימות זה היה שם. אני אומר, לא הר יורד עליכם. כשאין ברירה אחרת, זה ברצון שלם. כשמכריחים בן אדם, אומרים לו, הורגים לך את הילד אם לא תמכור את הרכב. תביא את הרכב, לא הורגים לך את הילד. קח את הרכב, קח את הרכב, תיקח. זה בלב שלם, בלב שלם. אבל הכריחו אותו. נכון, הכריחו אותו. אבל כשהאלטרנטיבה הייתה הילד, קח את הרכב, בלב שלם. זה אין, אין יותר לב שלם מזה. אין יותר לב שלם מזה. תליאו וזבין, הלכה, וסבינה, סבינה. עבדו את השם בעירה. פסוק בתהילים, עבדו את השם בעירה וגילו ברעדה. עבדו את השם בעירה, טוב, זה אפשר להבין, ירד שם, זה כאן. מה זה גילו ברעדה? גילו זה שמחה. רעדה זה פחד, אפשר לשמוח ולפחד ביחד. בדרך כלל השמחה היא מפיגה פחד. עדיין מרגיש כזה לא בטוח, וזה שם מוזיקה, תחיל להירגע קצת. זה או שמחה או רעדה. מה זה גילו ברעדה? איך זה הולך ביחד? אומר רבינו יעני. שאף על פי שאצל בשר ודם היראה והשמחה הם דבר והופכו, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן. אדרבה, כשהאדם מתבונן בגדולתו וירא מפניו, ישמח ויגיל באותה יראה מפני שבאמצעותו מתעורר לקיים המצוות. כשבן אדם, כן, יש לנו פחד ויראה, בשמחה. בן אדם שאני מפחד ממנו, אני לא יכול לסמוך כשאני רואה אותו, אני מפחד ממנו, הוא מבהיל אותי. הוא מבעית אותי. אני לא אוהב אותו. איך אני יכול לשמוח בו? לא שייך. אבל כשאצל הקדוש ברוך הוא זה כן הולך ביחד. ההפך, ככל שאתה יותר ירא ממנו, היראה מאפסת אותך. כן? שימו לב, תמיד היראה זה תמיד זה כוח הבלימה. כשאני ילדים היינו נכנסים בפתח, תמיד אני מתחבא איזה מישהו לפעמים, וואו, מביא אותך. מה קורה באותו רגע? אתה נצמת, נעצר. יראת שמיים זה כוח הבלימה. יראה מפחידה, עוצרת אותך, בא לך לעשות משהו, יראת שמיים עוצרת.
העצירה הזאת זה מאפס את הבן אדם, מנמיך אותו. כשאדם מפחד מאוד ממשהו, אז הוא מרגיש קטן. הוא גדול, זה מפחיד. וככל שהוא יותר מפחיד, אני מרגיש יותר קטן בכלום. כשאומרים בין הדבר שהוא לא מפחיד, אלא הוא מעורר השתאות, משהו, אין דברים כאלה. אז איך אומרים, בוא נפחד, פחד, פחד, הוא לא מפחיד, למה אתה מפחד? זה נופל עליי פחד לא כי הוא מפחיד אותי, אלא כי אני מתבטל אליו. יראת הרוממות. כשבן אדם, כן, קולט מה זה הבורא עולם כלפיו, מה זה בורא עולם בשבילי, אז הוא מאוד מפחד, אבל הוא מאוד שמח. ששמת חלקנו. עושר, עושר, שמחה, התבטלות מוחלטת. גילו ברעדה. אצל בורא עולם זה הולך ביחד. אצל בן אדם אי אפשר גם לפחד וגם לשמוח אותו ביחד. זה או-או. אצל הבורא עולם זה הולך ביחד. זה אומר הרבינו יניב, פישוינים, פחד, שאף על פי שאצל בשר ודם היראה והשמחה עם דבר והופכו אצל הקודש ברוך איננו כן, עד הרבה. כשאדם מתבונן בגדולתו וירא מפניו, ישמח ויגיל באותה יראה מפני שבאמצעותו מתעורר לקיים המצוות. מרוב שהוא מתבטל לבו, יראו לו, קל לו לקיים מצוות. אשרינו שזכינו לעשות את המצווה הזו, את המצווה הזו שמח, שחיתי. אדם קם בבוקר, פותח את העיניים, צריך לקום, יש, תפילה! אף, טס! אבל כשהוא מרגיש שאפשר להישאר במיטה או להספיק קורבנות, זה שתי אלטרנטיבות, זה מאוד קשה לצאת במיטה. אבל אם אין מיטה, אין, לא שייך, הבורא לא מחכה לך. אדם מדמיין בבוקר, בורא לא נמצא פה מחכה, כבר יושב על החסם מחכה לך. הקדוש ברוך אומר, מדוע באתי ואין איש? יש תפילה, יש עשרה, צריכים להגיע עשרה לשעה מסוימת, והעשרה לא נמצאים. קדוש ברוך הוא, מדוע באתי ואין לי? שבר לנו משאר לסוסם מחכה לך. חכה ואתה בביתה. אתה בביתה, יש לך זמן. כל הכבוד לך. אם אדם היה מרגיש שבר לא מחכה לו, מה שהיה, הוא עף. הוא עף. הוא עף. אם היו אומרים, כן, רבותיי, תפילה 7:30, מי שעד 7:31, כל מי שמגיע יש לו $1,000 על הכיסא שלו. 31 לוקחים את הכסף. יש מצב שמישהו אומר, לא, עוד 5 דקות, אני במיטה, לא תהיה לב טוב. אף. לא קשה לו. לא קשה לו. זה בריצה, דוחפים בדלת. ככה אחרת, כל אחד מגיע טוב, חבוד, חבוד, כל אחד מחבד את השני, חבוד. קל לנו, חבד את השני. והוא לא מחכה לך, אתה אומר לו, חבוד, כנס אתה תרוץ. גילו ברעדה. ועל שמחה כזו תמצא בפסוק, עבדו את השם ביראה. איך שייך עבדו את השם ביראה, ובפסוק אחר עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, ברננה. זה או בשמחה או ביראה. זה לא הולך ביחד. לא, לא, זה הולך ממש ביחד. זה הולך ביחד. ההפך. ככל שיש יותר יראה, יש יותר שמחה. ככל שיש פחות יראה, יש לי יותר קושי. יותר קושי, אני לא שמח. אז אני לא שמח. שמחה זו אומר הרבנו יני, זה ראשון, זה דורות של רש"י, כן? תחילת הראשונים. שמחה זו מותרת ומחויבת, כי עניין שנאמר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. לכן הקדוש ברוך הוא מעניש. לעבוד את השם בשמחה, אתה חייב לעבוד את זה, זה שמחה אמיתית. שמחה אמיתית זה לא לקפוץ על מכוניות עם טרנסים, זה לא שמחה. זה קשקוש. זה שמחה. הוא רואה את הבורא עולם, וזה לא צריך חיצוני, זה מאוד פנימי. זה עבודה מאוד אישית. יכול בן אדם לשבת עם ראש כפוף, והלב שלו מלא על גדותיו, הוא מתפלל תפילה. אם פעם מישהו התפלל תפילה, היה לצאול איזה רגע, איזה שנייה, והתפילה פעם, טוב, תפס אותו. תפילה טובה, איזה פרק תהילים ככה, מאוד מקלב, ברגע משבר, ראש שלו, בשמחה גדולה. הוא לא צריך לקפוץ מהמקום. השמחה ממלא את כל הגיד. שהבור לא יכול להכיל את השמחה. זכיתי, זכיתי, זכיתי. אדם שומע איזה דבר תורה טוב, איש שנוגע לו בלב, הוא מרגיש שהלב שלו מתרונן, מתרונן. אז הוא מרגיש שזה תורה הזו, איזה פחד התורה הזאת. מה זה מפחיד אותך התורה הזאת? זה פחד. זה פחד עם שמחה ביחד. כן, ממש כך. אומר הספרי, מה שאומר רבינו, אין איזה ספרי, ספרי זה ברייתא. ואהבת את השם אלוקיך, עשה מאהבה. הפריש הכתוב בין העושה מאהבה לעושה מהירה. מאהבה שכרו כפול ומכופל.
לפי שהוא אומר את השם הלוקח עתירה ואותו תעבוד. יש לך אדם שהוא מתיירא מחברו, כשהוא מדריכו, מניחו והולך לו. על החפרת, לא רוצה יותר איתך קשר. אלא אתה עושה מאהבה שאין לך אהבה במקום יראה, ויראה במקום אהבה, אלא במידת הקדוש ברוך הוא בלבד. אצל הבריאו לא מצולך ביחד. ככל שאתה יראה יותר, אתה אוהב יותר. אוהב יותר, ולכן מי שרואה גדולי עולם, גדולי עולם, אין להם מהנאות העולם הזה כלום. אנחנו כל הזמן, כל מצווה שאנחנו עושים, כל איזה שעה לימוד, אני מרגיש מה הוויתרתי. ויתרתי על זה, יכולתי לעשות את זה. יכולתי להתפלל, יכולתי לישון. כל דבר אני מרגיש את העמה, יכולת... אין דו לעולם שכל היום המילים בתורה, המילים בתורה במצוות, אין להם להנאות העולם הזה כלום. והם מאוד שמחים, אתה לא, אתה פוגש אותם, לא נראה שחסר להם משהו. אתה אומר, איך זה יכול להיות? מה, הוא לא בן אדם? לא, במקום שהוא נמצא בו הוא כל כך מלא, ההפך, העירת שמיים הגדולה שלו, אין שמחה יותר גדולה. אתה עם הלפה הכי עשירה, הכי עשיסי, לא שמח רבע, משהו שמח בלי לפה. פשוט. אומר המדרש, אומר רבי דבר סימון, אברהם טבע זקנה. כן, אברהם זקן בא בעמים. עד אברהם אבינו לא הייתה זקנה, אנשים היו צעירים כל החיים. היו מתים צעירים, פתאום המוות היה מגיע כמו רגע. פאק, אדם עוצם את העיניים, ניתוק, אין יותר. אוי, בן אדם. אך אברהם, צריך אדם, צריך לעורר אותו לפני שהוא יוצא מן העולם, שיהיה זקנה, לאט לאט, אדם מתחיל. כבר לא מה שהיה, כבר לא סוחב בו. צריך להרגיש שקוראים לו. הגיע יצחק והאיסורים, לכן בתורה לא כתוב לפני אברהם אבינו זקנה על אף אדם, ואברהם זקן בא בימים. יצחק טבע איסורים, פחד יצחק, יצחק זה תמיד פחד, טבע איסורים. אני שומע את זה כשאני הייתי טוב צעיר, הייתי אומר, זה כמו מזוכיזם כזה, אדם הוא להכיב לעצמו, מה זה טבע איסורים? למה איסורים? אמרתי, אדם יש לו עבירות וזה, הוא לא רוצה לייצר את עצמו, לחסוך את הגיהנום, שוב בחשבון של הפחד. כן, הרי אני לא בסדר, אם אני לא בסדר, מגיע לי עונשים, אז עדיף לקבל עונש קטן תום, עונש גדול שם, אז זה כיזוס כזה, זה עדיף, זה חשבון טוב. זה לא זה העניין. יצחק אבינו, זה מידת הדין, זה חוט השערה, דק. אברהם אבינו הקריב 4 קורבנות, יעקב הקריב 2 קורבנות. יצחק הקריב קורבן אחד, סך הכל 7. 7 מזבחות, כנגד זה בלעם עשה 7. אברהם 4, יצחק קורבן. פעם אחת. יצחק זה נקודה. יצחק מסר את הנפש על הבריאו אלו. כן? הוא בעצמו עולה תמימה. הוא בעצמו עולה תמימה. אין יותר מזה. נתן את הכל לבריאו אלו. זה יצחק. יצחק טובע איסורים. בדרגה הזאת של השפיץ של השפיץ, של להיות ביחד עם הבורא עולם עד הסוף, עד הסוף, בדרגה העמוקה הזאת, יצחק טובע איסורים. האיסורים הכוונה היא שהבורם כל הזמן יעמוד, כן? אדם ירגיש את החרב, כל הזמן עומדת בין ירחותיו. תנועה לא עדינה, הוא נחתך. אז הוא מוכרח על הדבר. מוכרח על הדבר, הוא עובד את השם. הוא מוכרח על הדבר, הוא, על הדבר, אז הוא עובד את השם, ממש, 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 ממש. זהו. יצחק טבע איסורים. יעקב אבינו טבע חולי, לפני המוות חולי. רואים, האבות הקדושים, הם ביקשו כל מיני דברים שמה, שמכריחים את האדם לחזור בתשובה. מכריחים, אבל אם מכריחים אז זה כבר לא טוב, זה מכריחים אותו. לא, ברגע שהוא מוכרח הוא עושה את זה בקלות. אמר רבא, אמר רב סחורה, אמר רב עונה, כל שהקדוש ברוך הוא חפץ בו, מדכאו בייסורים. איזה ייסורים זה? יכול אפילו לא קיבלן מאהבה. תלמוד אומר, אם תשים אשם נפשו, מה אשם לדעת, אף איסורו נדע. קורבן אשם זה אדם ברצון, לא באונס. קורבן אשם. אם תשים אשם נפשו, זאת אומרת, האיסורים זה רק בתנאי שמגיעים מאהבה. שימו לב שבלשון חז"ל, איסורים של אהבה זה איסורים מאהבה, במם. זה לא איסורים באהבה. זה איסורים מאהבה. מה ההבדל בין איסורים מאהבה לאיסורים באהבה? איסורים באהבה זה מה שאנחנו מבינים תמיד איסורים. אדם בעגל באיסורים, אומר בורא למה, לא יודע על מה, לא יודע על מי, אבל אם אדם הזה, בורא למה, האמת, כנראה הגיע לי, כנראה זה מה שצריך להיות. אז הוא מקבל את זה באהבה. זה לא איסורים של אהבה. איסורים של אהבה זה איסורים מאהבה. איסורים מאהבה הכוונה היא, הוא כל כך אוהב את השם, מת על בורא עולם, הוא חלמות עליו. אז הבורא עולם עוזר לו.
מביא לו איסורים, כן? כוונה היא פחדים כאלה, הכל... הוא מרגיש שמידת הדין מתוחה כנגדו. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. למה הוא צדיק? תן לו, תעביר. מה? למה כחוט השערה? לא, כי הוא צדיק. זה זכות בשבילו. שבורא עולם הוא יודע על כל משהו הכי קטן, שעל אדם אחר בכלל זה לא נחשב לו עבירה. זה זכות לצדיק, זה גורם לו להיות תמיד מוכרח, להישאר צדיק, צדיק, צדיק. הוא מוכרח, הוא מוכרח, הוא דבק בורא עולם. זה דרגות מאוד גבוהות, אנחנו רחוקים משם, כן? אף אחד שלא יופע לעצמו עכשיו, כן? מתאים לי, מתאים לי. לא, לא, זה לא יודע. אנחנו לומדים את התורה הזאת, זה רק בשביל, איך אומרים? לאן אנחנו הולכים? להבין. ביהדות יש מושגים, איסורים, איסורים ממרקים, זה אולי יותר קרוב אלינו. אבל יש איסורים של אהבה, זה לא מזוכיזם. אבל איפה אנחנו כן יכולים לפגוש את השיעור הזה? כשאדם מלמד את עצמו לעשות דבר ולהתמיד בו, שזה הרגל נעשה טבע. זה נעשה טבע, זה כבר קל לך. כבר לא קשה, אתה עובר לשלב הבא. דו, נקודת הבחירה שלך כבר השתנתה. אתה לא האדם שהיה לפני שנה. לפני שנה היה הרבה קשיים שהם כבר לא קשה לך הקשיים האלה. עלית. מה קרה? אתה כבר מוכרח על זה. מוכרח זה לא אנוס. מוכרח זה עושה לך כשקל לך לעבוד את השם. וזה המצוות. לכן המצוות עושות אדם כל היום, כל היום, כל היום. אין ביהדות חופש. למה היה מתאים, כן? למה את השם בסדר? אבל איזה חודש, עוד שבוע בשנה, להשתגע, להשתגע, להשתחרר קצת, להשתחרר. אני אעבוד את השם, אבל שבוע, פרק, תפרע. לא. אם אתה צריכת להתפרע, את אומרת שאתה... אתה על הנדנדה, עולה יורד, עולה יורד, באמת קשה לך לסכן. אבל אם אתה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ומתמיד, מתמיד, קשה, קל, עוד פעם, עוד פעם, ארגן נעשה טבע. מי שמתרגל, תבדקו את עצמכם, מי שמתרגל להתפלל במניין, לא משנה מה יהיה, תהפוך את לעולם, הוא מניין, הוא מניין, הוא מניין. מגיע שטר שבא לא קשה, הוא לחפש מניין. מגיע שאל, לא משנה איפה, מה הוא, מי הוא, איפה יש פה מיין קרוב? נוסע, תפס את האוטו, נוסע, חצי שעה לפול, צהל עם נבר, חבש קיבלה, חד בלילה, מה יריד? זה זורם לו, הוא חייב עניין. תגיד לו, נעזוב, נו, תפלל ביחיד. לא, לא, אני חייב עניין, אני לא, אני חייב עניין. למי אתה חייב? מה חייב? הוא רגיל בזה. זהו, הוא מוכרח על הדבר. אם רוצים לקנות דבר שיהיה קל, להגיע לרמה של מוכרח. מוכרח זה קל. פה זה פורש אותנו. וזה הדרגות האלה, וזה אין סוף דרגות, אין סוף, אין סוף, אדם עולה ועולה ומתעלה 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 ומתעלה. אבל זה, ישמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אחד, כל העולמות וכל הזה, סוגרים בריר עולם בכל מקום, ועליי. וואי, זה פחד. ואהבת את השם אלוקינו, עכשיו קל לך לאהוב. פחות מזה קשה לאהוב, כתב את עצמך. אני עסוק עם עצמי, אמר שאין לי זמן לבריר עולם כל הזמן, כל היום. בסדר, עמדתי שעה, תן עכשיו שקט, תן לי קורא עיתון עכשיו. קשה לי, כי יש אני והוא, אני והוא. זה לא, זה באמת קשה. אבל ככל שיש פחות אני ויותר הוא, אז זה נהיה יותר קל. פשוט נהיה יותר קל. ככל שהשמה ישראל השם אלוהינו השם, איך עוד? סגור! אז ואוהבתו זה קל. בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מודך, הכל, הכל, הכל. סימני כך אותם על ליבך, כך אותם על זרועך, כי עזה כמוות אהבה. אהבה עזה כמוות. אומר רש"י, בשביל אותה אהבה תחתמני על ליבך, אנחנו מבקשים הבריר עולם, תחתום אותנו על הלב שלך הבריר עולם, שתמיד אנחנו חתומים, חותמת, שלא תשכחני, ותראה כי עזה כמוות אהבה, אהבה שאהבתיך עליי כנגד מיתתי שאני נהרגת עליך. עם ישראל אמר לבריר עולם, אנחנו מתים עליך, כצון טבעך אנחנו כל הדורות יהודים נטבחים על השם השם. זה כל זה מה בא לעשות לי? בא לעשות שאנחנו מה? נהיה לו ליבו של הבריר עולם. נהיה ליבו של הבריר עולם. עזה כמוות אהבה. קשה כשאול קנאה. רשפה רשפה אש על עבד כה. תראו, זה מילים. זה מילים של פחד. זה מילים של לבכות. היום אין משורר שדע לכתוב כה. זה פחד. סימני כך אותם על ליבך, כך אותם על זרועך. כי עזה כמוות אהבה. קשה כשאול קנאה. רשפה רשפה אש על עבד כה. מי שפעם מרגיש שהיה לו איזה רגע של התרוממות, זה השתוקקות לבריר עולם, זה קורה לפעמים, זה יכול לקרות. לפעמים זה קורה באיזה שנייה אחת בראשו, לפעמים זה קורה לאיזה רגע ביום כיפר, זה יכול לתפוס לבן אדם. איזה רגע שהוא... הוא מרגיש שהוא מת על הבריר עולם. באותו רגע, תנסו לזכר, אם היה לכם חוויה כזו של פעם בחיים, תנסו לזכר, ואיך הרגשת כלפי עצמך?
הרגשת שאין אני בכלל. אני כולי בוי רואי לו. כולי בוי רואי לו. אז אם ויתרת על כל עצמך, בטח זה היה לך מאוד קשה. לא, לא, זה היה לי דווקא נעים. זה היה דווקא תחושה נעימה. תחושה נעימה. אנשים יושבים, מתפללים ברגעים של משבר, מתפללים, תפילה מאוד מקלב, מאוד קשה להם. ולא משנה מה בוי רואי לו שומע עליהם או לא שומע עליהם. מי שאמר פעם רגעים כאלה, תפילה כזו מאוד מקלב. התפילה התקבלה, לא התקבלה, אני לא יודע. אבל בואו נחזור לסיטואציה, בואו נחזור לאותו הרגע. אז כשהתפללנו, מה הרגשנו? שמישהו שומע אותי או שלא? זה כמו התפילה שאני מתפלל בבית כנסת, לסטנדר, מדבר לקיר. לא, אז אני הרגשתי שאני מדבר עם אבוי רואי לו, הרגשתי שאני מדבר איתו, הוא שומע אותי. אני ממש הרגשתי שהוא שומע אותי. וזה הרגשת טוב אז או הרגשת לא טוב אז? לא הרגשתי טוב, אבל היית בתוך צרה, איך הרגשת טוב? זה נכון, באמת היה צרה גדולה, אבל הרגשתי טוב בתפילה הזאת. רבנו אחוויים ברגע ראשי ושבי של תורה. אני למדתי את זה. אני לימד אותי הרבה מהדברים האלה. אז הוא אמר לי פעם. אמר לי, אני הייתי יושב על השם, חילוניים, חילוניים, חילוניים. במקום להגיד להם, אתם מאמינים, לא מאמינים, אפשר להגידו לי לא. כי הם מאמינים, אני אתהפך עליהם המצוות עכשיו, הם לא רוצים מצוות, אז הם לא מאמינים. אז הייתי אומר להם, תגידו לי, קרה לפעם מישהו פעם שהתפלל, אז מה התניה כזה בקהל? מי שהתפלל שרים את היד. זאת אומרת, בדרך כלל, 95% מהאנשים הרימו את היד, כי הם אי פעם התפללו. לא דווקא תפילה מתוך סידור או תהילים, לא, אפילו תפילה מהלב, אפילו בלי מילים. מישהו התפלל. כמעט כולם הרימים את היד שהם התפללו אי פעם. בינינו, מי שלא הרים את היד, הוא שכח שהוא התפלל. הוא גם התפלל פעם. ואז הוא אומר להם, מתוך אלה שהתפללו כאן, מי הרגיש שהוא דיבר ומשהו שמע אותו? זה אומר שמתוך אלה שהצביעו, הוא אמר שקרוב ל-90% מאלה שהצביעו שהם התפללו, אמרו שהם הרגישו ששמעו אותם. אז הוא אמר לאנשים, טוב, אז אני רואה שכבר אתכם יש לי עבודה קלה, ואתם רובכם מאמינים בהשם. הרי לא דיברתם להכיר, אתם לא אנשים סרוטית. מישהו שמע אתכם, יש מישהו. אז אני רואה שאתכם כבר זה קל, אז אמונה כבר יש פה, אז בואו נדבר הלאה. כך הוא אמר לי שהוא היה עושה עם אנשים. אבל זה נכון, אבל זה באמת נכון, זה טריק, אבל זה באמת נכון. זה באמת נכון, כשיש רגע של... כשבאדם נמצא מצב של קושי גדול, מה לא ניסו ולא הלך, מה לא עשו ולא הצליח, מה לא זה והעסק, זה חלוק, אש, בכזה רגע אדם, כשאדם מרגיש שאני יכול לעשות מעצמי, אז זה קשה לי להתפלל. אם אני צריך כוס מים, אז אני לא עכשיו הולך מתפלל, אני צריך כוס מים, אני כאן לוקח כוס מים, מה הבעיה, בקטנה? אבל כשאדם במדבר ואין מים, תחפור, אין מים, אז פה מתפללים, פה התפילה, חייב מים, צמת, מת, אני יכול למות. תפילה מעומק הלב, תפילה מעומק הלב. כשיש תפילה מעומק הלב, היא מגיעה על רקע שאני, לא מרגיש, שאני מרגיש שאני לבד לא יכול להסתדר. אני אפס. כשאני אפס, אז יש בוי רואים גדול. אבל אם אני משהו, אז אין בוי רואים. אני לא משאירו הרבה מקום. זה עבודת השם. עבודת השם היא כל הזמן לחפש את המוכרח, להכרח את עצמנו. זה לא נוגד את אהבת השם. זה לא עושה את זה יותר קשה. ההפך. להתרגל על דבר זה נהיה יותר קל. אמרו עליו על נחום איש גמזו, שהיה סומם משתי עיניו, וגידה משתי ידיו, וקיטע משתי רגליו, וכל גופו מלא שכין. שמעתם דבר כזה פעם? נחום איש גמזו, עיוור בשתי העיניים, גידה משתי ידיים, אין לו ידיים, קיטע משתי הרגליים, וכל מה שנשאר, כל גופו מלא שכין, פצעים. עכשיו כן, מגרד לך בגב, תמת. אז יש לך ידיים, אתה מצליח איכשהו להגיע. אתה לא מגיע, אתה הולך לדלת הקרובה, מתחיל להתגרגל. אין ברירה, אתה משתגע. הבן אדם, כל גופו מלא שכין, אין עם מה לגרד. אין לו גם רגליים ללכת לדלת הקרובה למשקוף להתחיל להשתפשף. אין. זה איסורים שאי אפשר לדמיין אותם. אי אפשר לדמיין אותם. והיה מוטל בבית רעוע, ורגלי מיטתו מונחים בספלין של מים, כדי שלא יעלו עליו נמלים. פעם אחת הייתה מיטתו מונחת בבית רעוע. באיזה בית שהלך ליפול. ביקשו תלמידיו לפנות מיטתו. ואחר כך לפנות הכלים, הוא פיקוח נפש, הבית הולך ליפול, בוא נוציא את הרעש, ואחרי זה נוציא את כל הכלים, שגם חבל, הבית ייפול, להרוס את הכלים. אמר להם בניי, פנו את הכלים, ואחר כך פנו את מיטתי. אמר להם, אתם יכולים להוציא קודם כל את הכלים, הכל רגוע, הבית לא ייפול, אני פה לא ייפול, לא יקרה שום דבר.
שמובטח לכם כל זמן שאני בבית, אין הבית נופל. היה צדיק גדול. הכיר את עצמו. ידע, אמר להם, אין לכם מה לדאוג. תפנו את הכל, הכל רגוע, בנחת, אחר כך הוציאו אותי. פינו את הכלים, ואחר כך פינו את מיטתו, ונפל הבית. איך שהוציאו אותו, בום, כל הבית קרס. אמרו לו תלמידו, ואמרו לו התלמידים רבי, וכי מאחר שצדיק גמור, אתה כזה צדיק גמור, אתה יוצא מהבית, הבית נופל. למה עלתה לך כך? נו. הבית יכול לחכות לו ליפול עליך, כשאתם מוצאים אותך, הבית נופל, ואתה יודע את זה. אז איך זה בלי עיוור, שתי העיניים, בלי שתי ידיים, בלי שתי רגליים, כל הגוף, כל מה שנשאר מלא פצעים, אז איך זה? משהו פה לא מסתדר. אמר להם בניי, אני גרמתי לעצמי, שפעם אחת הייתי מהלך בדרך לבית חמי, הלך לחמי בבית לבקר אותו, והיה עימי מסוי שלושה חמורים, אחד של מאכל, אחד של משתה, ואחד של מיני מגדים, ממתקים. בא אני אחד, ועמד לי בדרך, ואומר לי, רבי, פרנסני, אפשר לדקה משהו לאכול, אני רעב. אמרתי לו, אמתן עד שאפות מן החמור. אמרתי לו, אין שום בעיה, אבל אני יורד, אני פורק פה את החמור, יוצא לך, מה אתה רוצה? זה, אני מוריד לך. לא הספקתי לפרוק מן החמור עד שיצתה נשמתו. עד שהספקתי לפרק, הוא לא השתהה, אבל עד ש... אבא, אני מת. הנחתי ונפלתי על פניו, ואמרתי, עיניי שלא חסו על עיניך יישומו, ידיי שלא חסו על ידיך יתגדמו, רגליי שלא חסו על רגליך יתקטעו, ולא נתקררה דעתי עד שאמרתי כל גופי יהיה מלא שכין. אני אומר, הוא ריחם על העני או לא ריחם על העני? הוא אמר לו, אין לי, לא אתן לך, הוא אמר לו, אני אתן לך. אמר לו, אני אתן לך, אמר לו, אני מפרק ואני אתן לך. אבל הוא הרגיש באיזשהו מקום, בעומק, עומק, עומק, הוא היה אולי צריך טיפה יותר להזדרז, טיפה יותר משהו. כנראה הוא לא מספיק ריחם עליו, הוא לא מספיק הרגיש את השני, ולא... אז מה מגיע לי על זה? כך הוא אמר. שתי עיניים שלו, שלא, הסתמו. שתי ידיים, התגדעו, כל הרגליים, התגדעו. לא נתקררה דעתו, לא נרגעתי עד שאמרתי, וכל הגוף שכין. איזה איסורים, איזה איסורים, ככה לחיות שנים, איזה איסורים. על מה? לא שהוא לא נתן. הוא נתן, רק... רק הוא הרגיש שאולי אפשר היה ככה יותר להזדרז, יותר לתת. אתם רואים מה זה כשיש... זה תרגול שאנחנו לא מכירים אותם. כן, זה רחוק, רחוק. זה אנחנו משגמנו, זה רבי של רבי עקיבא. הוא רוצה את התורה והמצוות שלו, מוכרח, הוא מבקש איסורים, יצחק בקש איסורים, הוא גם בקש איסורים. הוא ביקש איסורים על מה? כלום שבכלום שבכלום שאולי נדנו אותה. כלומר, ככה אני אחיה את שארית חיי, עם כאלה איסורים שאני ארגיש על משהו קטן, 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 קטן שעשיתי, אז אוי ואבוי על משהו יותר גדול, חלילה וחס, יהיה איזה איסורים. מוכרח, הוא רוצה חיים של מוכרח. זה לא הדרגות שלנו, זה רחוק מאיתנו, אבל תראו את ה... אחרת אי אפשר להבין את החבל הזה. אמרו לו, אוי לנו שראינוך בכך. אמרו לו, תלמידים, רבי, אי אפשר לראות דבר כזה, רב כזה צדיק ככה בכסר, אנחנו לא יכולים לראות את זה. אוי לנו, אוי לנו. אמר להם, אוי לי, אם לא ראיתו לי בכך. אוי ואבוי לי, אני לא מצטער על זה, אני רוצה את זה, בזה אני חפץ. את אשר יואב השם יוכיח, אני רוצה לחיות עם בריאו, אבל כמו שאדם, כן, קחו סכין של... כמו סכין גילוח, כן? לשכב על סכין גילוח. אתה נחתך! מניחים אותך בעדינות, בעדינות, בעדינות. תנועה הכי לא קטנה, זה נחתך. ככה אני רוצה לחיות בעולם. מוכרח. כשאני מוכרח, אני כל הזמן רק בעולם, אני מורכז כל הזמן, שום דבר לא עוצר אותי. אני... אין לי אולי, לא, אולי כן, אז ככה אנחנו נראים. מעשה וגזרה מלכות על ישראל שלא יעסקו בתורה. זה הרומאים, עדון, עדון מרשעה. אסור ללמוד תורה. עכשיו, שאסור ללמוד תורה, זה לא אסור כמו היום, סגר. אח שלי, אני פה ליד, רק סיגר, אתה חוזר הביתה, הכל נראה כמו גבינה עם חורים. הם אמרו, מי שעוסק בתורה, הורגים אותו. עונש מוות. מה עשה רבי עקיבא? הלך והקיל קהילות ברבים. מצאו פפוס בן יהודה, אמר לו, עקיבא, אי אתה מתיירא מפני אומה זו?
הרי הם חריבו את בית המקדש. הם הרגו מיליונים של יהודים. הם מבטיחים ומקיימים. אצלהם זה מילה, זה מילה. הם מורגים. מה אתה מקיל כאות ברבים? בסדר אסור ללמוד. באמצע הרחוב אתה עושה את הסמדרש? מה קורה איתך? אמר לו, אמשור לך משל למה הדבר דומה. לשועל שהיה מלך על גב הנער, ראה דגים שהיו רצים לכאן ולכאן. אמר להם, מפני מה אתם רצים? השועל רואה את הדגים בתוך המים, תזזים. אמר להם, מה קרה? מה לחץ? אמרו לו, מפני הרשתות והמחמרות הבאות עלינו. יש כאן דייגים, רוצים לדוג אותנו, אנחנו בורחים. אמר להם, רצונכם שתעלו ליבשה ונדור אני ואתם כדרך שדרו אבותיי ואבותיכם? השועל זה היה דרוויניסט, הוא דרווין, השואלים יצאו מהמים, לא הדגים יצאו מהיבשה. אבל דומה. מה להם, בואו, תבואו אליי, נגור ביחד במערה, לא יהיו לכם ציידים. אמרו לו, אתה הוא שאומרים עליך פיקח שבחיות, לא פיקח אתה אלא טיפש אתה. הוא בא במקום חיותנו, אנו מתייראים. אצלנו החמצן שלנו זה המים. חמצן מומס, זה מה שאנחנו נושמים. ובכל אופן אנחנו פחדים למות. במקום מתעתנו לא כל שכן, להוציא אותנו מהמים, אנחנו מדי מתים. במים, ספק נמות, ספק נחיה. מחוץ למים זה 100% למות, איזה מן הצעה הזאת. ואף אנו כך אמר לו רבי עקיבא, בזמן שאנו עוסקים בתורה לכתיב קיוו חייך ואורך חייך, אנו מתייראים, פצועים וצרות, עוטפים אותנו. כשאנו פוסקים מדברי תורה, מה אתה מציע לי? הם אומרים שמי שילמד יהרגו אותו, אז אתה מציע לי לא ללמוד, לא ללמוד זה למות בטוח. על אחת כמה וכמה. אמרו לו, ימים מועטים עד שתפסו לרבי עקיבא וחדשו את האסורים. ותעשו לפפוס בן יהודה וחפשו אצלו, שניהם נפגשו בכלא. אמר לו, פפוס, מי הביאך לכאן? אמר לו, אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה, אוי לו לפפוס שנתפס על דברים בטלים. בשעה שהוציאו לרבי עקיבא להריגה, זמן קריאת שמעיה, והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, והיה מתכוון לקבל עליו עול מלכות שמיים באהבה. אי אפשר לתאר את זה. מסרקות של ברזל, דמיינו כזה ברזלים, שפיצים, כזה בן אדם, עמידים אותו, תולים אותו, ככה עם שתי ידיים למעלה. והמסרקות של ברזל, קוראים אותה בשר. ככה, תולשו את הבשר חתיכות חתיכות. זה המוות של אדום, ככה עשו לרבי עקיבא. אפשר לדמיין את זה, זה... הבן אדם מתגרד לאט לאט. מאבד דם, סובל, וסובל, וסובל, וסובל. בשעה שהוציאו לרבי עקיבא להריגה זמן קריאת שמעיה, והיו סורקים את בשרו מסרקות של ברזל, והיה מתכוון לקבל עליו עול מלכות שמיים באהבה. אלה סורקים את מסרקות של ברזל, הגוף שלו נקרא, הגוף שלו נקרא. לנו יש שריטה, אנחנו תופסים שעה, אמבולנס, חופש מהאישה ליומיים. עשו שריטה באצבע. והם קראו לו את הבשר. והוא, קבלת עול מלכות שמיים באהבה. איך אפשר לאהוב? אמרו לו תלמידיו רבנו עד כאן, אמר להם כל ימי הייתי מצטער על הפסוק הזה, בכל נפשך אפילו נוטל את נפשך, כל החיים אמרתי, בכל נפשך אפילו נוטל את נפשך, אפילו נוטל את נפשך. אמרתי, מתי יבוא לידי והקיימנו? אני רוצה למות על השם, אני רוצה למות עליו, לתת את הנפש בשמחה, בוא יראו להם עליך, עליך, כי עליך הורגנו כל היום, אני רוצה למות עליך. ועכשיו שבא לידי לא הקיימנו, אז אלה סורקים את בשרו מסרקות של ברזל, אין מוכרח יותר מזה. הוא מרגיש שמידת הדין חותכת לו את הבשר. הרי זה לא האדומי, בלי שנגזר משמיים קודם זה לא יהיה. זה בוירוי לו. מחזיק אותו החוט השער, הנוטל את נפשו, ורבי עקיבא בתוך הנוטל את נפשו, בתוך זה, באהבה. היה מעריך באחד עד שיצתה נשמתו באחד. יצתה בת חול ואמרה, אשריך רבי עקיבא שיצתה נשמתך באחד, הוא מזומן לחיי העולם הבא. זה קבלת עול מלכות שמיים באהבה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת. אין אהבה יותר גדולה מזה. את רבי עקיבא הזה, כשמוישה רבנו ראה, כשבור הוא כן, מוישה רבנו אמר, לקדוש ברוך הוא, תראה לי את הדורות, מה שילמדו תורה. הראה לו את רבי עקיבא. רבי עקיבא התחיל דורש, תילי תילים של הלכות מקוצו של יוד. מוישה רבנו לא הבין. בבית מדרש שהעביר אותו כזה שורה שורה אחורה. אמרו, זה לא מבין זה. העביר אותו עוד אחורה, עוד אחורה. אחרי שליבי חלל בקרבי, אז יותר קל לו לעבור את השם או יותר קשה לו? יותר קל לו. אז הוא דוד המלך. קודם כל צריך ליבי חלל בקרבי, צריך לומר את היצרו לטפל בו. וזה מוכרח.
יקיריי, מה אני אגיד לכם? אני מדבר גבוהה גבוהה. זה דברי תורה של רבי ירוחם ליבוביץ', משגיח של ישיבת מיר, השואה הוא היה שם. השרף, פחד פחדים. אבל זה האמת של היידישקייט. אין פחות מזה. זה היידישקייט. עכשיו, אם אני יודע לאן אני צריך להגיע, עכשיו קל לי לכוון את הצעדים שלי. צעד הבא לאן? בעזרת השם שנזכה.